עמידת ההר הקלאסית צריכה להיות ברגליים צמודות. אנחנו נאתגר את עצמנו אפילו קצת יותר ונשים בין הרגליים שמיכה. אז אני לוקחת את השמיכה שלי ואני שוב מגלגלת אותה לגליל, ואני צריכה לשים את הגליל הזה בין הרגליים. עכשיו החשיבות שזה יהיה במרכז הירכיים, אוקיי? לא כל כך חשוב שזה יגיע עד כפות הרגליים, ולא כל כך חשוב שזה יגיע עד המפסעה, תלוי בגובה שלכם, תלוי בגודל של השמיכה, אבל המרכז חייב להיות הדוק, כי זה אלה החלקים שאנחנו רוצים לחזק ולשקם. אז צריך, כדי להחזיק את השמיכה, צריך להחזיק את כפות הרגליים ממש ממש צמודות. לי, במבנה של הגוף שלי, מאוד קשה לעמוד עם רגליים צמודות, ולכן אני מצמידה את הבעונות, אבל אני טיפולת מרחיקה את העקבים. זה יותר נוח למבנה של הגוף שלי, תראו מה נכון לכם, זה בסדר גמור גם אם רק הבעונות צמודות. אנחנו מתחילים לבנות את העמידה שלנו באותה צורה שעשינו בשיעור הראשון עם רגליים ברוחב האגן. אם אתם מרגישים מאוד מאוד לא יציבים ועדיין לא בטוחים, תחזרו על התרגילים שהיו בשיעור הראשון עד שקצת תתחזקו, ואז אפשר יהיה לעשות גם את התרגיל הזה. ממש כמו שעשינו בפעם הקודמת, אנחנו מתחילים מכפות הרגליים. אתם כבר מכירים את זה. אנחנו מרימים את הבהונות של כפות הרגליים, את הבהונות אפשר להרים את שתיהן, ואם אתם מרגישים שאתם קצת מתנדנדים, אפשר גם רגל רגל, זה בסדר, ואז לפרוס את הבהונות כמה שאפשר על הרצפה, ממש כמו שאנחנו יכולים לפסק את אצבעות הידיים, לנסות לאט לאט להרגיל גם את בעונות הרגליים לתפוס רווח. את העקבים אנחנו חייבים להרים אחד אחד, ואנחנו מרימים מעט מאוד, אי אפשר להרים הרבה כמו בפעם הקודמת, להרים קצת רק כדי לדחוס את העקב פנימה. ושוב את הרגל השנייה להרים טיפה, כמה שזה מתאפשר עם השמיכה, אבל לדחוס את העקב ולהרחיב אותו. אוקיי, שלוש נקודות בכף הרגל, אני בטוחה שאתם כבר מנסים ליישם את זה גם ביום יום שלכם. אז את הקרית שמתחת לעצם הגדולה, את העקבים, אופ, זה מושך אותי קצת אחורה, ואת הצד החיצוני של כף הרגל. אתם נשארים כאן, אני פונה לפרופיל כדי שתוכלו לראות טוב טוב מה קורה בגוף. אוקיי, אז העבודה הזאת של כפות הרגליים מרימה לנו את הקשתות הפנימיות, את זה אנחנו כבר יודעים. מרימה לנו את פיקת הברך, שזה בריא, כי היא לא ננעלת, היא פשוט נמשכת למעלה בעוצמה. אני מושכת את האור והשריר שעל הירך הקדמית למעלה, מסובבת את הישבנים ואת הירכיים אחריהם קצת פנימה, ומהדקת את הרגליים. עכשיו קל להדק את הרגליים, כי הן קרובות וכי אנחנו חייבים להדק אותן כדי להחזיק את השמיכה. יש כאן עבודה מאוד חזקה על הרגליים. שימו לב לישבנים, אפשר אפילו לגעת ולראות שהם לא מקובצים, אלא ממש באים במתנועה כזאת, כמו חבורת גב כזאת. אני מסובבת את עצם הזנב ונועצת אותה בין העקבים שלי לרצפה. זה כבר אוסף לי את הבטן, אבל עכשיו אני רוצה לעשות עבודה יותר אינטנסיבית על הבטן. אני מושכת את הגומיות, זוכרים את הגומיות? גומיה מהמפסעה אל הטבור, מהטבור אל מפתח הלב, ושתי גומיות ממפתח הלב אל עצמות הבריח, ונמשוך את הידיים למטה. הפעם אנחנו גם טיפה נרים את הראש, אבל רק אם אין עומס בעורף. תנסו להניח את הראש שלכם על תפוז או על כדור, ככה משהו שאפשר להניח אותו כדי רק להרים את הסנטר ולפתוח כאן את האזור הזה. עכשיו אפשר אפילו לדחוף קצת את עמוד השדרה החזי. אז זה עמוד השדרה החזי, זה החוליות האלה שנמצאות מאחורי החזה. פשוט לדחוף אותם קדימה, אבל הבטן אסופה, עצם הזנב, לכיוון העקבים ובין העקבים. שימו לב לכפות הרגליים, הרבה פעמים כבר רוצות לקרוס בשלב הזה, לא לתת להם. והרגליים מחזיקות את השמיכה בתנועה סיבובית פנימה. כאילו הן רוצות להסתובב אחת לכיוון השנייה. להישאר כאן, לנשום. לנשוף. לאט לאט להחזיר את הסנטר למטה למקום. ולאט לשחרר את הגוף.